אומר אורחות צדיקים, וכשישים האדם אהבתו לטובה, אחרי שלמדנו שהאהבה היא כוללת את כל הטובות, ואם משתמשים באהבה לרעה זה הכי רע, אומר אורחות צדיקים, ואם ישים אהבתו לטובה, אומר, היא למעלה מכל המידות הטובות. אין יותר טובה ממנה. מאיפה לומדים? כדכתיב, מהפסוק, בספר דברים, וו, פסוק, איי, אומרת התורה, ואהבת את השם אלוהיך. בן שמעיה, כל עוד אתה אוהב אותי, אתה תקבל ממני. ואם תראה אותי אפילו מדי פעם מתבזה, יכאב לך בשבילי. ואם תראה אותי עושה עכשיו איזשהו מעשה ילדותי, אז אתה תצחק איתי. ואם אתה תראה אותי שכואב לי, יכאב לך עליי. ואם תראה שפוגעים בי, אתה תסנה את מי שפוגע בי, פוגע בי. ואם אתה תראה אותי עושה אפילו איזה מעשה כזה שנראה לך כזה... מה זה? אתה תקבל את זה. ואם יראה לך פתאום שאני קצת בשפל, אתה תרים אותי. ואם אתה תרגיש לרגע ש... כל דבר בעולם... בגלל שאתה אוהב אותי, אתה תראה אותי בעין טובה. אתה תרחם עליי, יכאב לך, אתה תעזור לי. אתה תגן עליי, כי אתה אוהב אותי. תאר לך חס ושלום אחד שלא אוהב אותי. גם אם אני אעשה טוב, זה לא יראה טוב בעיניו. גם אם אני אעשה לו טוב, הוא לא יראה את הטוב. גם אם אני אתן לו עוד, הוא יגיד, יש לו אינטרס שהוא נתן. גם אם אני אנסה לעזור לו, הוא יגיד, כנראה שעומד משהו אחרי שעזרתי לו. גם אם אני לא יודע מה איזה מילה טובה אני אגיד לו, הוא יגיד סימן שהוא מניפולטור איתי. כל מה שאני לא אעשה לאותו אחד שלא אוהב אותי, ואני אעשה לו רק טוב. הוא לא יראה בזה טוב. אני אעזור לה לשלם שכירות, והיא תגיד לי, יש לו אינטרס. למה? כי היא לא אוהבת אותי. אני אעזור לסגור חובות, היא תגיד, תחמן, כנראה שהוא צריך משהו ממני. למה? כי היא לא אוהבת אותי. אבל מספיק שאני אגיד לה מילה טובה, והיא אוהבת אותי, בשבילה זה יהיה מלאך משמיים. למה? כי אוהבת אותי. מה אתה לומד? שלא משנה מה תעשה. לא משנה מה לא תעשה. אם אוהבים אותך, כל מה שתעשה זה יהיה לטובתך, ויהיה טוב, ויראו בזה טוב עליך. אבל אם לא אוהבים אותך, תעשה את הכי טוב בעולם. זה לא יספיק לאף אחד. כי אין פה אהבה.